הנקוד הבא בזוגות, שיר של בועז שרבי, שם השיר, הנעורים האבודים. פנים למרכז. אחת, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש. סובב את הבת פנימה בשני צעדים, אחת, חצי סיבוב, תימנית לעבור מקום, ותימנית שתיים, שלוש. נפרדים. הבן עם הגב, הבת עם הפנים למרכז, הצידה. פתח, סקל, תימנית בימין, שמאלה בשתיים, לאט, פנים פנים, משקל, סיבוב חזרה, ולחזור חזרה למקום. חלק ראשון, מההתחלה. חל, ו... 1, 2, 3, לאחור, 2, 3. סובב לאט. תימנית לאחור, תימנית נפרדים. פתח, סקל, תימנית חזרה, שמאלה בשתיים, משקל, סיבוב. זה חוזר פעמיים. בפעם השנייה, אנחנו נפרדים, ויש לנו עוד תוספת של גב אל גב. פעם שנייה, פתח, סקל, תימנית, שחוזרים שמאלה, משקל, סיבוב ימינה, נשארים עם הגב אל הגב, ואוחזים ידיים מאחור, וכולם ברגל ימין. הצידה, אחת, שתיים, תימנית, ושמאל, לאחור, שתיים, שלוש, החלפת ידיים. עוד פעם את הקטע הזה, שלוש, וימין, כולם, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש. חלק שני, פתיחה בימין, ידיים יחד, חצי סיבוב ביחד, שלוש, מתח לעבור מקום, ושוב זה חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ביחד, חצי סיבוב, מתח, הבת עוברת מתחת ליד של הבן, שתיים, שלוש, מעבר, צעדה תימנית בימין, אחת, שתיים, שלוש. בקטע הזה במעבר, כולנו בימין, ובפעם השנייה הבן סוגר. זאת אומרת, צעדה תימנית, אחת, שתיים, סגור, כדי שהבן יוכל להמשיך מפה ועלה בשמאל, והבת ממשיכה ברגל ימין. וזה חשוב. בסדר? חלק אחרון, מתקדמים. אחת, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש, תימנית, סיבוב חזרה, וזה חוזר שוב. אחת, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש, תימנית, סיבוב, 1, 2, 3. סוף הריקוד. יד שמאל ביד ימין של הבת. לאחור, החלפה, הבן עובר חצי סיבוב מתחת ליד. צעדה תימנית לאחור, הבת עובר לצד ימין של הבן. מפה, אנחנו מחליפים, הבן מניח את יד ימין שלו, עד יד ימין של הבת. מסובב את הבת בשני צעדים. 1, 2, 3. 1, 2, 3. זה הצעדים של הבת. הבנים בסיבוב של הבת, מבצעים את הסיבוב של הבת בשלושה צעדים. 1, 2, 3. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. והכל מתחיל מההתחלה. בסוף הריקוד, אנחנו לוקחים את החלק הראשון בפעם השנייה, ונעשה את זה ביחד, בסוף הריקוד. אחת, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש. מתחילים מההתחלה אחרי פעמיים, נפרדים, פתח סקל, תימנית, שמאלה, גב אל גב, תימנית בימין, ומפה, אנחנו, כל אחד נפרד לדרכו, הבן ברגל שמאלה, הבת ברגל ימין, קדימה, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, עד סוף המוזיקה, חילוף שתיים, שלוש. היית בתוך דמי שני פתאומים שתי צמות שתי עיני הערומים היית בתוך דמי כשתי דמעות כשני עלים שנשו מני אז בגני עד כשקיעה בין ארבעים זכר של סלע וחול יופי עבור פעמיים אני ואינך ואתמול כי מבטנו תור נעורנו עבודים תור כך שני מבטנו תור נעורנו היום רק שני שמות של ספר זיכרונות שוב בשנית לא תדעי אם אני זה שראית ולא תבער בחש ולא תכפה אהבתך ונפנה
כי השקיעה בעינייך סלע וחול להיבלל ארץ יפה הם פנייך עצי שלי כן כי מבטנו תום לאורנו אבודים כל כך שני מבטנו תום לאורנו היום רק שני שמות של ספר זיכרונות